היו מעולים, כל הכבוד לכיתות זין, היה ממש יום נהדר, וממש מורים להכיר. מאיר, איך היה פה? שלום לכולם, לשכבת זין היקרה, עשיתם עבודה מדהימה, באמת היה הכל מסודר ומתוקתק ויפהפה ותלמידים נהנו, ואני התבוננתי מהצד ותהיתי איך חבר'ה כל כך צעירים עושים עבודה כאילו עכשיו הזמנו ארגון מבחוץ בתשלום. יישר כוח. תודה רבה, שמחנו לארח אותך בתוכניתנו. ותקוותם ותקוותם בכל דור ודור. שלא היה להם מרכזים, הם המשיכו עם הכרטיסים בגדל, ואני ידעתי ראיתי הלכתי להביא להם בין כל איך היו התלמידים בתחנות? התלמידים עשו את המוטל עליהם בצורה טובה ביותר, והם שיתפו ילדים, גם שהיה להם קשה, הם עודדו אותם, ויישר כוח גם למדריכים ולמורים ולמנהלים. תודה רבה, את 1,000 שקל אני כבר שולח. מה ההתרשמות שלך היה מקסים, הילדים התנהגו בצורה בוגרת, רצינית, היו אחראים, ביצעו את המשימות לאורך הרבה זמן, כל הכבוד. זו המורה הנכונה, תודה רבה.